הצוואה שנתן לנו משה רבנו כ-36 יום לפני מותו. בפרשת שופטים, משה רבנו נותן לנו הוראה ברורה איך צריך לעבוד את בורא עולם. תמים תהיה עם השם אלוקיך. בפרשת שופטים, משה רבנו מוסר בצורה חד משמעית שבורא עולם לא מאפשר ושונא אנשים שהולכים לקוסמים, לקוראים בקפה למחשפות. ואני מצטטת, לא ימצא בך מעביר בנו וביתו באש, קוסם קסמים מעונן ומנחש ומחשף. לא לעשות את זה. וחובר חבר ושואל אוב וידעוני ודורש אל המתים, כי תואבת השם כל עושה אלה. השם לא יכול לסבול אנשים שהולכים לכל מיני גורואים למיניהם, לכל מיני אנשים מחשפות למיניהם, בשר ודם, קוראי קפה. אומר לנו משה רבנו, תמים תהיה עם השם אלוקיך. תמים, תהיה תמים עם השם והשם איתך. אל תהפוך אף בשר ודם לאלוהים. לא גורואים, לא מטפלים ולא רופאים. תהיה תמים עם השם אלוקיך. בצד 3 בתוכנית 12 הצעדים ואומר לנו, החלטנו למסור את רצונותינו וחיינו להשגחת אלוהים כפי הבנתנו. תמים, תמימות, למסור את כל הרצונות שלנו, את כל החיים שלנו לבורא עולם בתמימות, ולהאמין שאין עוד מלבדו, זאת הדרך לחיות בעולם הזה ולשרוד ולקבל שלווה, אהבה וביטחון מאת בורא עולם. אז בעזרת השם שנזכה לא להתפתה, להאמין לאף מטפל, לאף גור, לאף מחשף, לאף קורא קפה למיניהו, כי רק מי שהולך בתמימות עם השם, השם איתו ולא עוזב אותו. אוהבת אתכם מאוד, שבת שלום, אפרת.